Behind closed doors, I'm a fool for your love. שלום חברים, כאן אריק, ואני כאן היום עם רומי שקורא לעצמו The Boss. הנה אתם רואים כאן, The Boss. אז היום אנחנו משחקים Overwatch. אני חושב שסידרתי את הגרפיקה, הסתכלתי מקודם, עשיתי סרטון, הוא היה נראה מצוין. אני לא יודע אם אתם שומעים אותי טוב או רע, כי אני די חולה, אז לא אמרתי לך את זה עדיין רומי, אני חולה, יש לי חום. וכן, אז היום אנחנו נעשה את המוד החדש, Have fun, start the battle of ancient beings again. אז כן, הנה, או שאתה רוצה, כן, נעשה את זה. הנה, אנחנו מתחילים לחפש. זה משהו של ראלין, אני אשים את לו את טרייסר. כן, אני אהיה... או את סולג'ר 17-6. אני אהיה. נראה לי אני אהיה מסרי, איך שלא קוראים לו? מסרי? המרסי! כן, נראה לי. או באסן. כן. רגע, אתה יודע, אתה יכול לראות את האינפו. לכל הירו, רגע, מה ביטלתי? אופס, ביטלתי את החיפוש. All decks, זה מה שזה עושה. טוב, אז בואו נראה בינתיים את הקושי עם כל שחקן. אוקיי, עם בסטיאן, רמת קושי 1. עם, בואו נראה מה עם גנג'י, רמת קושי 3. אוה, ואני טוב עם גנג'י. או, מצאנו משחק. ייי. כן. זה מאוד חדש, אני משחק עם קונטרולר, כפי ששמתם לב, לא רואים עכבר על המסך. משחק עם קונטרולר? כן, יש לי קונטרולר. עשו פה מקרי, למה עשו פה מקרי? כי כבר מישהו בחר. אתה בוחר בה, אז אני אבחר ב... אני אבחר בחייל. Soldier 17-6. יפ. אוקיי, מתחילים אותך מ... איזה חמש? חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחד, יוצאים לזירה. אוקיי. אופס. אוקיי. נעלו אותנו בפנים, איזה כיף. מי אתה? נייס סקין. נעלו אותנו בפנים! איזה רמה אתה? אתה רמה 9. לא הכי טוב. יאי, רמה 20. רמה 20, זה לא פייר. איך אני עושה? לואוגין. אוקיי. יש פה עוד כניסה. זה עומד לי להיות נעול בפנים. אני רואה שם מישהו. חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחד. סוף סוף, פתחו לנו את הדלתות של האוטובוס, איזה כיף. אבל יורים עליי. איזה כיף לעשות פארקור. אתה עושה פארקור? למה שאני לא אעשה? וואי, זה מה זה קשה עם הקונטרולר? פאק. פארקור אותי. או. הופה, מצאתי מישהו. מצאתי עוד מישהו. אוקיי, זה לא... הכי קל שאפשר. אוקיי, לא ידעתי שהוא עוד כדי כך חזק. אוקיי, בואו נשנה הירו. אני משנה לגנג'י. בואו נראה עד כמה טוב איתו אני עם הקונטרולר. לא היום, הנזו. אוצ' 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 הנזו ירד את הטילים שלו. עליי. אוי, איזה קיל, נייס קיל הוא עשה לי כאן.
אוקיי. לא שמתי לב אליו. בסטיון פורר. אני אעזור לקוף. אז ככה מרביצים. נו. אוקיי. מעניין. בואו קחת לי קנדי. מה? אמרתי שאני משחק עם קונטרולר, זה ממש לא קל. לא משחק עם קונטרולר. זה גם קשה לכוון עם קונטרולר. בוא, עוד קצת. אוקיי, אוקיי, לא, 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 לא. גו. מה זה? לך מפה, מה זה? אוקיי. אני צריך הילינג. יש כבר מישהו שנתן לי הילינג. אוקיי. זה קפץ לי על הפרצוף. אתה בדיוק משחק עם קונטרולר, אני רוצה להבין. למה טראפ? איך זה, ג'וני? מה? מגן. אש. יא. איך זה הגיוני שיש טראפ? Nice skills. זה פשוט מפוצץ. איך הרגו אותי והרגתי פעמיים אחרי זה? והוא עומד פה סתם במקום, אה? אוקיי. מה דיפיקולטי אבל אחד? למה? הוא אמור להיות דיפיקולטי אחד. יס! אתה טרייסר. כן, אני טרייסר. יאללה, אני אחזור. אבוא לפה. למה אתה צפור? תראו, יש לנו אורח קטן. על הגג. מה זה עושה? לא הכפתור הזה, זה. לא, שום דבר. זה או זה. או! נעשה... זהו. אני נהיה תקה. אוקיי. בוא, גנג'י 2, אני אפצלח לך את הטוסי. יאה. וסיימנו. אוקיי. עכשיו, פעם הבאה שאני אמוד אני אחליף לבאסטיין. ואני אירה. היי. אוי. גם לך יש את הסקין הזה? היי. אני מתכופף. אוקיי. שפה זה אמור להיות שם טוב, לא? אומי, תצי. וואה, אוקיי. זה היה קשה. באשן. יש כבר אצלנו באשן. אבל לא עושה כלום. אני הפטיש עם המגן. אוקיי. איפה זה? אופ! נו! כמעט! קדימה! אאוט! כמעט! וואו! רגע, הרגתי אותה ואיך היא הרגה אותי? רגע, גנג'י הרג אותי. מה? אוקיי, זה לא יכול להרביץ משהו. אוקיי, אופה. אני ראיתי אותך. משהו. זה אנה. זה, יש שם איזה אנה. אני רואה אותה. יש לי מגן. אתם מתכוונים לבוא לעזור לי שאני אבין. אני פה. אבל לא יודעים גם אותי. נו באמת. אוי, אני מצונן. כן, אוקיי. בוא נעשה כך. וואי, זה מה זה קשה עם הקונטרולר? אני לקחתי ווינסטון, אני הולך לשגע אותם. את הווינסטון? ווינסטון.
אה, הנה באסטיין, אז הוא כן עושה משהו. יופי, תישאר על המיניגן. פה? תעשה ככה. אוקיי. אני אעשה ככה. נייס, רעיון יפה. וואו. וואו. אוקיי. מה? מה קרה? כרגע הרגו את הבאסטיין הזה עם הדרקון. איכשהו בא אל מאחוריו. אופה, ראיתי שמה. שמה. שמה, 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 שמה. רגע, שמתי מגן. גם לי יש מגן. הוא הולך להישבר, הוא נשבר. קפאתי, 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 ואני אאוט. אוקיי. סיקית, אופי, אני בדרך. לא משפיע עליי הכוח, אמרתי. זה היה לא די די די. אוקיי. נייס, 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 נייס. אוהו. כמעט! נופ, נופ, נופ. לא, הקפיא אותי, הקפיא אותי. אוט, אף דה ווי. יאללה, יאללה, יאללה. יש לו מפות חדשות במקרה, אני רוצה לדעת. לא נראה לי. וואו. או יש פה פשוט איזה אחד עם סופר, שעשו עליו פאוור והוא לא עומד. היא לא חולה. למה להפריע לי? סליחה על זה חברים, חזרתי, מה? אה, ויקטורי! ויקטורי! אוקיי, אני באמצע. אני שם לנשק את הגביע עם ווינסטון. איך ידע? וואו, נייס. זה היה חתיכת... כן. איפה אני? איפה אני? אה, הנה אתה. אין לי טילים, יאו, אליד. כמה הדשוטס הוא כבר יכול לעשות? בוא נעשה... אני עושה לא. עכשיו אני אראה. כן. עוד מעט 21. אני מקבל כפול 2 XP, למה? כי אנחנו בקבוצה. גם אתה אמור לקבל כפול 2 XP. עוד 108 XP. ועוד 20 XP בונוס. אוקיי. אנחנו עכשיו דיפנד. אז אם אנחנו דיפנד... אה, זוכר את השיטה שלנו? מה? אתה באסטיין ואני הפטיש? זה די גני. אולי כדאי לעשות את זה הפעם. זה, מה זה הסקין הזה שיש לך? זה סקין כזה. לחבר שלי יש סקין, יש לו שתי, שלוש, את כל הסקינים הלג'נדרים של באסטיין. באסטיין? כן, ככה אני אוהב לקרוא לו, התרגלתי. זה כותר. סקין.
איך הם כבר יצאו? אוקיי, שיהיה. למה, סקין יפה? תמיד? סקין מבנים? אהה. סקין רודנקליסט. סבבה. גם טוב. Ready for battle. אוקיי. אז אתה תנהל פה ואני מגן אליך, השאלה היא מאיפה הם באים. אה, משם. ראיתי מאחוריי טיפה ואז תשים את המגן. כן, צודק. יאללה, לא, זה לא זה. אני אהיה לידך. וואי, תסתכל איזה ספוט יפה יש לו שם. אני לא מצליח. סורג'ו. אני לא מצליח לעמוד פה. הנה, נראה לי. יפה כל כך. הנה. ככה זה די טוב. יאללה. יש לך כן ביצים על הזה. ובמקרה יש שם שתי ביצים. מי מנחה? מי מנחה? ביצים מוגנות. איפה הם באים? או, ימין, נראה לי. יש לנו עוד פטיש כיס כמה. בוא נראה. אוקיי. רומי, בוא לפה. או שלא תישאר שם. זה כבר. איך זה קרה? באמת שאני לא יודע. למה הסקין שלי פה על הרצפה ואני עומד עדיין? Not gonna happen. איפה הוא? יש שם איזה בסטיון שם בפנים. הרג אותך. וטרייסר פה, מיטה. מיי פרנד? אני מגן עליך לא לדאוג, מנסה לפחות. היי, הרגתי. אבל הרגתי מישהו. הרגתי שתיים! אני לא יכול לפתוח את המגן, איפה המגן? הרגתי שתיים. יש פה טלפורטר. יש לנו את הזאת של הטלפורט, כן. מי גם רוצה? שהמגן שלי יתמלא. אוקיי, מלא. Let's see. תסתכל איזה ספוט מגניב יש לי, אני אלעד הפינו. לא, הולך לקרות היום. מה זה? רמיקס הזה. נראה לי הרגתי לו את גנג'י. לא, לא הרגתי אותו בכלל, לא אפילו, איך עשי, לא, אתה עדיין באסטן, כן, אתה עדיין, דיפנד שמה. מהלך מיוחד, יס. הרגתי זה אחד. אופה, בואי נגנג'י. אני מעליך, אם אתה רואה. אי לא. איפה הוא? גרו אותי! אני לא מצליח לפגוע בו, איך זה הגיוני? מהלך מיוחד, לא פייר. איך הוא התרפא כל שנייה שנתתי לו מכה? רגע, לאן נעלם הטלפורטר? נהרס. הרגו והנה הרגע, אוקיי.
שלי. נו באמת, סתם עשיתי את זה עכשיו. למה את צריכה לגנוב לי קיל? לא מאמין. תקשיב, איך זה הגיוני? שגנג'י עשה את המכה באי שלו, הזאת עם החרב שעודקת את כל העיריות. פשוט עטפה לי את המהלך המיוחד עם הפאסיון שלי. מה סליפ? איך אני סליפ? נופ, נופ, נופ. בלתי אפשרי, יש את השילד הזה. מה סליפ? רומי, רומי, אני יוצאת לכמה שעות, תוריד גרביים, שמרם שחרם. אוקיי, בוא נראה. אני אבחר... תוכנת עריכה כל ג'י? חייל. יש לך במקרה תוכנת עריכה כל ג'י? כן. ברור שיש לי. פאוור אפ! זה ממש קשה בלי לכוון. אוף, איזה בסה. זה ממש קשה בלי כוונת. צריך מישהו שאני טוב איתו. נמאס לי. דיבה! דיבה! אתה דיבה? אה, היי. איך יצאת משם? זה הפליי של הדיבה. וואו, רומי, לא עזרת לי בכלל. אני צריך לעזור? יו, אני רואה עכשיו את הריפליי, איך הוא הרג אותי, אנחנו כאילו באים אליו משתי הצדדים, זה כזה מצחיק. איך אני עושה את זה? ככה? כן, אוקיי. פול שוטס. אהו, הוא נטל, הוא הרג אותי במכה אחת. רגע, למה הוא מראה לי, למה הוא הראה לי איך הוא הרג אותך? היי דיבה. תסתכל עליך, אני עושה את זה. וואוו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 
I can believe I can touch the sky. לא, הם הצליחו להגיע לצ'ק פוינט. טוב, צ'ק פוינט הבא הם לא מגיעים, אתה מבין? צ'ק פוינט הבא הם מצחים. הם לא יכולים לעצור. איך אתה מצליח לגבור בהם אבל? בואי נה. בואי נה. לא מאמין, אין זה גרם. אני לא מצליח להרוג אותו. ייי, על זה אני מדבר. סולי ובאלי. איזה קשה זה לחמל. וואו, זה היה דרקון על דרקון. מי ניצח דרקון? הם מצליחים. לאט לאט הם מצליחים. קדימה.
איך הם הורגים אותי בשוט? סופר ריינג'רס. אומייגוד. הם אפילו לא מסתכלים והם הורגים אותי, איך זה אפשר? או, מהלך מיוחד, איז און. נסי לואיסיו. תקיב, זה 2 מטר. לא. אני חייב לעשות, אם אני אצליח לעשות את המהלך המיוחד שלי על כל הטים, אני פשוט, זהו, הלך, זה C. כן, כן, כן. גו, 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 גו. קדימה, יש להם דקה, 50 שניות, אם אנחנו מצליחים, אנחנו קוראים. אני לא מאמין, בזבזתי את זה. לא. לא! טוב. אבל 10? כן, אני רואה שקר. למה הוא יושב? שוב הוא? איך קוראים לזה? למה? לאיך שהוא עושה את זה. יורן. אוי, הוא קבוצה שלנו. כן, אני יודע. חסר. אוקיי, הפעם. 21 אלימיניישנס. שיהיה. טוב חברים, זה היה... טוב חברים, זה הכל היום, נתראה בפעם הבאה. תשאירו לייק, תעשו סאבסקרייב, להתראות. סלמת.